איך אני את לא. לומדת? את לא צריכה את זה. רגע, זה פשוט. רגע, בואי נעצור פה, בואי נעצור פה. את שאלת איך אני עושה משהו, נכון? זאת אומרת, שאת מניחה שאני צריכה לעשות משהו, ואז יש לך עכשיו שאלות. אולי הפתרון הכי פשוט, זה לשחרר, שחררי, תגידי לא צריך וזהו. מה דעתך על האופציה הזאת? מה דעתך על הקו חשיבה הזה? זה משאיר אותי בסדר שאלה. למה? בואי נבדוק אותו. כי יש משהו שאני רוצה להבין, ואם אתה אומר לי... אולי לא צריך להבין אותו, אולי אם תבין אותו יהיה יותר גרוע. אני דרך כלל מציע לך לא להבין אותו. לא, אוקיי, בואי נבדוק למה את רוצה להבין אותו. למה, מה את רוצה להבין ולמה? אני רוצה להבין איך להבין את המציאות כמו שהיא. כן, למה את רוצה להבין את זה? כי קראתי את זה בספר שלך. זו הסיבה היחידה, בגלל זה? והתחברתי אליו. רגע, זאת הסיבה שאת רוצה להבין את המציאות כמו שהיא, כי כתבתי בספר שאני צריך להבין? כשקראתי את זה. זאת הסיבה, למה את רוצה להבין? כי קראתי, כי כתוב שצריך להבין? בדף אחר כך כתוב לא צריך להבין, תקריא אותו, פתור. כן, אני חושבת שיהיה לי יותר קל ככה. יפה, אז זה לא בגלל שקראת, זה בגלל שאת חושבת שיהיה לך יותר קל, נכון? רגע, נכון? התכוונתי שזה לא משהו שבא מהמחשבה שלי, זה לא חשוב מהמקום. מה זה משנה מאיפה זה בא? אז מה? מה לא צריך קרדיט? זה קרדיט לשאלות. את אומרת, בגלל מה שקראתי, עכשיו יש לי שאלות. זה ביזוי, זה לא קרדיט. תגידי, קראתי בספר אחר. מה, עכשיו עוד יגידו שבגלל מה שקראתי, עשיתי לך שאלות. צריך לעשות הפוך. עכשיו תסתכלי. אז קודם כל, אל תגיד אני רוצה להבין את המציאות איך שהיא, תגיד אני רוצה שיהיה לי יותר קל בחיים. נכון או לא נכון? נכון. יפה, מה הבנת? שאני רוצה שיהיה לי קל יותר בחיים. לא, אבל מה הבנת? אם את רוצה להבין את תגיד את האמת, אני צריך להגיד את דבר, אני רוצה להבין את המציאות, מה אכפת לך להבין את המציאות? תגיד, אני רוצה שיהיה יותר קל. עכשיו, במה קשה לך? כאילו, מה כל כך קשה לך שאת רוצה להבין את המציאות? אני אגיד לך, מה שקשה לי זה שהמצאות שלי לא התממשו. ואני חושבת שאם אני אבין את המציאות כמו שהיא, אז יהיה לי קל יותר מחיות. מה לדעת? יהיה לך קל יותר, מה? לחיות את זה, לקבל את זה, להבין את זה. תני דוגמא, תני דוגמא. גם מה שדיברנו ביום ראשון. לא, את עוד לא רוצה... עוד דוגמא, יש לי דוגמא אחרת. תני דוגמא אחרת. בעבר אהבתי מאוד לרקוד. היום אני ממש אין חשק, אבל אני יודעת שזה כיף לרקוד. ומה שמצא אותי, ואני לא יודעת למה, אני לא יודעת אם זה בגלל שאני מתביישת במשהו, או נהייתי יותר מופנמת ממשהו. אז מה מציק לך בסוף? שאני רוצה משהו ואני לא עושה אותו. זה מה שמציק לך? או מציק לך שאת לא עושה אותו? שאני לא עושה משהו שאני יודעת שהוא עושה איתו. אם את נגיד רוצה לנקות את הבית, ואת לא אומרת לא עושה את זה, גם מזה מדחדך אותך? לא. לא, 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 כי תראי, צריך לדייק. את אמרת, אני לא מרוצה מזה שיש משהו שאני רוצה ואני לא עושה אותו. אם את נגיד עכשיו רוצה ללכת לשלם תשלומים, את לא עושה את זה, זה גם מדכא אותך, את אומרת איזה דיכאון, לא עשיתי מה שרציתי. לא ברומסת. יפה, לא, למה? כי זה לא משנה שרצית ולא עשית, משנה משהו אחר. משנה שאני מפספסת את ההנאה מתוך הרקוד. יפה. אז מה שקורה, זה שאת יושבת בבית, ואת מדמיינת שאם הייתי רוקדת, היה לי יותר טוב. זאת אומרת שאת מפספסת את החוויה של הריקוד. אז זה יפה, זה בכלל לא קשור לזה שאת רוצה ולא עושה. זה קשור לזה שאת חושבת שאם אני ארקוד, תהיה לי איזו חוויה שאין לי אותה פה. ואני רוצה את החוויה הזאת. נכון? אז נתחיל מההתחלה. מה את רוצה? מה הבעיה? אני רוצה שאני טוב. לא, אבל זה טוב, זה כבר מופשט מדי. אני רוצה את המאפיק הנאה מריקוד. יפה, עכשיו בואי נרשום בהיגיון. את יושבת בבית, את אומללה במרכאות. גם אם אני במצב שלא... אוקיי, ואת לא יושבת בבית, לא משנה, לא משנה, לא משנה. את נמצאת ואת מדמיין את עצמך רוקדת וחסר לך הריקוד. עכשיו, לא חסר לך הריקוד, חסר לך החוויה של הריקוד. ועכשיו, איזה חוויה יש לך בריקוד? הנאה, שמחה. זה אנחנו מבינים. אבל לא, אבל בואי תגדיר את... תבין גם להפתיע אותך למי זה ולנות. התנועה. תתחיל לנקות הבית, תנועה. מוזיקה. תשים את המוזיקה, תנקי את הבית. זה לא אותו דבר, גם שאני עושה ספורט ומוזיקה, אני עדיין בתנועה,
ואני נהנית, אבל זה לא... למה זה לא אותו דבר? כי זה משהו חופשי יותר, הרבות. יפה. אז את לא רוצה את התנועה, ואת לא רוצה את המוזיקה. את רוצה את החופשי. נכון, אני לא יכול. אם זה מוזיקה, שים מוזיקה. תנועה, תעשי ככה. לא, אני רוצה את החופשי. אז תתחילי מההתחלה. מה, אז מה את רוצה? אני רוצה את הנאה מתוך תנועה חופשית. אני לא יודעת לנסח. שכחי את התנועה, זה ממש אין התנועה. הנאה מתוך משהו חופשי שיוצא ממני. למה את רוצה את זה שיוצא ממך? בואי נתקדם, את רוצה את התחושה של החופש. אני לא רוצה את הריקוד, אני לא רוצה את שום דבר, אני רוצה את חוויית החופש. זה בסוף. אבל לא באותו עוצמה. יפה, אז אני רוצה חוויית חופש בעוצמה, אתה חזקה. יפה, אז את לא רוצה להבין המציאות. את לא רוצה שאלה יותר קל. את לא רוצה לרקוד, את לא רוצה מוזיקה, את לא רוצה זה. את רוצה לחוות חופש יותר חזק. עכשיו, מה אנחנו עושים עכשיו שואלים? למה את לא חווה חופש? אני רוצה לחוות חופש, פירושו, אני לא חווה חופש. נכון? אני חווה חופש חלש. כן. מה גורם לך לחוות שאת לא חופשייה? מה גורם לי לחוות? כאילו, הנה, את חופשייה. לא, את רוצה את חופשייה. עכשיו, מה גורם לך לחשוב שהיא לא חופשייה? שהיא לא הולכת לרקוד. זה לופ כזה. בוא נתחיל מההתחלה. עכשיו, מבחינתך, יש משהו שגורם לך לחוש שאת לא חופשייה? מי מונע ממך להיות חופשייה? אני? לא, במה? מה לדוגמה? מה לדוגמה? לא, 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 אני רוצה שהיא תגדיר, לתת תשובה כללית גם אני יודע. לא, בעצם היא יודעה אני, והיא לא חופשייה. היא לא נתת תשובה הזאת, לא, לא, זו תשובה עמוקה מדי, לא. דברי במקום אותנטי, במקום אותנטי, תסבירי מה גורם לך לחובות שאת לא חופשייה. את מבינה שזה העניין? זה בכלל לא משנה הריקוד, אני רוצה לחובות שאני חופשייה, אני חובה שאני לא חופשייה. רוצה לחופשייה. מה גורם לי? מאוד פשוט. מה לדוגמה? לא, לא, אז תחיל לדעת, תחיל לדעת, תבדוק. תראי, מישהו אומר לך, אני רוצה לאכול, את אומרת לה, מה אני רוצה לאכול? אני לא יודע, לא יודע, אני רוצה לאכול. אני אומר לה, מה אתה רוצה לאכול? לא יודע, אין לה יודע, צריך להתחיל לבדוק. אמרנו להבין את המציאות, תתחיל להבין מה אני רוצה, מה זה חופשייה, למה זה חופשייה, מה זה תלוי. זה נקרא להבין את המציאות. כשאמרו להבין את המציאות, התכוונו לזה. התחיל לנתח, מה זה חופשייה, מה גורם לי לחוות שאני חופשייה, ומה זה תלוי, מה זה כרוך, האם זה אפשרי, לא אפשרי, כל השאלות האלה. בשבילי חופשייה זה לעשות מה שבא לי באותו רגע. זאת אומרת, שאת לא חובה, זאת אומרת שאת חובה שאת עושה דברים שלא בא לך. יכול להיות. לא, לא, לא יכול להיות. אנחנו צריכים להגיע לדברים ברורים. זה לא זה. אנחנו צריכים לדעת בדיוק. אם את אומרת חופשייה זה לעשות את מה שבא לי, ואני רוצה להיות יותר חופשייה, פירושו שאני לא חובה שאני עושה את מה שבאתי. אני לא מורכב כל כך. אני לא ממשת את המהות שלי. ואיך זה קשור לריקודים? אם תרקדי, את כן ממשת את המהות? יכול להיות שאת ממש לא ממשת את המהות שלה, אבל לא צריך לעשות דברים אחרים בכלל. אני משנה לי. וזה שאני לא רוקדת ואומרת, לא, לא, ואני לא רוקדת, זה לא ממש באמת. זה מין תדמית כזאת שבאמת לעצמי. אני מבין משהו אחר. את מתכוונת למשהו אחר. את מתכוונת שבריקוד את מרגישה שאת חופשייה לעשות כרצונך, שאת יכולה את הגוף להזיז אותו איך שבא לך, שלא מגדירים לך איך לזוז. זה הרעיון. הריקוד זה לא בקטע של אני יכולה לבטא את עצמי, כי אם נגיד את הפרופסור, יש עוד דברים שאת לא מבטאת את עצמך, יש הרבה דברים שאת יודעת לעשות ואת לא מבטאת את עצמך. הרעיון שבריקוד זה כאילו המקום שבו אתה יכול לנוע כרצונך, באופן יחסי. כאילו ביום יום אתה הולך בצורות מסוימות, ושאתה רוקד, אתה כאילו יכול לנוע... יש איזה שחרור כזה, ואני לא מרשה את עצמי. גם אתה מחובר עם משהו חיצוני, אתה מזורם עם התחושה, נצמדת למוזיקה, וזהו. לא אכפת לך מה קורה, איך יקרה, מה יקרה, איך אני זזה, מה אני עושה, לא מעניין אותך. אני כמעט שאלה
נניח, בהנחה שאת לא דופקת חשבון ברקלות. כן, זה נניח, כי אם את רוקדת רק לפי, יש מלא אנשים שבדיכאון מזה שהם רוקדים, אתה יודעת מי? אני אגיד לך מי? חקדנים מקצועיים. כי הם חייבים לרקוד על הפיפס, הוא בדיכאון, למה זה עשית הרגל ככה, למה זה תיקחה, למה זה... אבל די, לא רוצה את הריקוד הזה, זה עבודה קשה. תן לי לשבת בבית, לנקות את הבית, אם אני מנקה את הבית בלי מוזיקה דווקא, כי במוזיקה אני חייב להיצמד. למעלה למטה, למטה למעלה. לא, גם הרגילה לא מקצועים, אנשים שעובדים ברחבה. אלה שמנסים להיות מקצועים. פעם שני, הרעיון הוא שרקדן שהוא מקצועי, הוא נכנס לדיכאון מהריקוד ומהמוזיקה. הוא אומר, עזוב, אני רוצה מעדיף לנקות את הבית לפי הקצב שלי, לפי התמורות שלי, אל תגיד לי, אתה זוזגר, אתה זוזגר, אתה די, התעייפתי. זה היפוך בסך הכל. עכשיו בואי תבין משהו בסיסי. בעיקרון, גם אם תרקדי כל היום, את עדיין תחווי שחסר לך חופש. מי שרוקד, לא נהיה חופשי בעולם. יהיה לך יותר, אבל לא יהיה לך עד הסוף. למה? בעצם זה שאת בן אדם מוגבל, את לא יכולה לחוות חופש. יש לך רצון, כלשהו, המציאות לא תמיד כרצונך, מסקנה, את לא תמיד חובה חופש. אני כבר הולך איתך לשורש של החופש. אם יש לך שכל, יש לך סבן? זאת הסיבה שאין לך חופש, תסתכלי. אם יש לך שכל שאומר לך, אני עכשיו לא בים, פירושו שאין לך חופש. אני לא יכולה להיות גם בים וגם פה וגם פה וגם פה. אין לי חופש לעשות כרצוני, אני עכשיו רוצה להיות גם בים, גם בבית, גם בירח, גם בזה. אני רוצה להיות גם טייס, גם זה רוצה. את יכולה לעשות את זה? מי מונע אני הולך לעשות את זה? לא, אני כבר הולך איתך כבר לשורש של החופש. מה זה חופש אמיתי? חופש אמיתי זה שתמיד מה שאתה רוצה קורה. כמו במוזיקה, יש מוזיקה, אני זורמת, זה תמיד מתאים אחד לשני. בלי לבדוק, בלי לחשוב, המוזיקה עולה, אני עולה. יורדת, יורדת. כאילו בלי ה... חישובים, ושיקולים, וסיפורים, בעניינים, בלי. זורם מחוברת כאילו באחדות. המוזיקה זזה, זזה, ימינה, ימינה, צ'אק, שכחת שאתה קיים. אחרי שנגמר המוזיקה, טוב, מה עושים עכשיו? ימינה, שמאלה, סבבה, קדימה. את רוצה את הסינכרון, שאת כאילו זורמת לגמרי מסונכרנת, ואין לך שום נפרדות, נכון? נכון? אבל החוויה הזאת, את לא יכולה להשיג אותה, בכל מקרה גם תרקדי. למה? כי מעצם זה שאת בן אדם, ולא אלוהים, אולי אין אלוהים, אבל בן אדם אולי יש. בכל מקרה, מעצם זה שאת בן אדם, ושאת לא יכולה לעשות את מה שאת רוצה תמיד, זה גורם לך לחוויה של חוסר חופש. זה שאת לא יכולה להיות בסין תוך 3 שניות, זה יוצר חוויה של חוסר חופש. אני כבר הולך איתך, נניח שאני אתן לך את כל העולם, יהיה לך עדיין תחושה שחסר לי את החופש להיות דבר והיפוכו. אם אני אתן לך הכל, לא משנה, הכל, קחי הכל, תרקדי, קחי את הכל שלך. עדיין התחבי, אני לא חופשייה, לא חופשית לעשות את הדבר והיפוכו בו זמנית. זה הלימיט שלך. בסוף יש לך לימיט שמגביל אותך שלא תרקדי.